פורמליות של קבוצות, זה נעשה עם יוסי מרובקה וגם בחזות הספר השני גם. הספר השלישי עוסק בלוגיקה דאונטית, כוונה לוגיקה של נורמות, חובה, אסור ומותר ביחס ביניהם. יש כל מיני פרדוקסים בלוגיקה דאונטית, שנדמה לי שבהסתכלות התלמודית אפשר לפזר אותם. ומרגששים, נמצא את האבא ותתפזר. בקומה, בספר הרביעי שנמצא כרגע בהכנה, עוסק בלוגיקה של זמן שקצת הוזכרה קודם, לגבי ברירה ותנאי, חזרה קדימה, חזרה אחורה בזמן, קדימה בזמן, וכו'. טוב, אנחנו עוסקים כידוע כמובן בספר הראשון. אז קודם כל, הספר הראשון עוסק בהסקים לא דדוקטיביים, שנקודת המוצא, לקחתי פה בתור דוגמה את אחד מהם, הנפוץ אולי, וזה קל וחומר. אני רוצה רק להראות פה שקל וחומר מופיע בהרבה מאוד הקשרים של המחשבה שאתם עושים בשימוש. קל וחומר יומיומי, כן? ראובן עבר את המבחן בהיסטוריה ונכשל בפיזיקה. שמעון עבר את המבחן בפיזיקה, בגן תאונה. האם שמעון יעבור את המבחן בהיסטוריה? אני לא אסתר את הכל. האם שמעון יעבור את המבחן בהיסטוריה? אז קל וחומר אומר שכן, כמובן זה לא הכרחי, נכון? אבל זה לא הכרחי, כי יכול להיות שצריך כישורים שונים בפיזיקה והיסטוריה, ואכן יש חידוש גם בהיסטוריה צריך כישורים. קל וחומר מדעי. תבנית A בעלת מנוע של עוצמתו 1,000 כוח סוס מצליחה לברוח משדה הכבידה של כדור הארץ. תבנית B מנוע של 2,000 כוח סוס, השאלה היא בי גם תצליח לפרוס את שדה הכבידה. גם פה אפשר לעשות קל וחומר, גם פה זה לא בטוח. אם תבנית B יותר כבדה, אז לא יעבור שהמנוע יותר חזק. ואם היא מגיעה למקום במקום של צפיפות האוויר שונה, נתונים אחרים יכולים לפרוח את הקל וחומר הזה, לכן זה לא שיקול שהוא הכרחי, אבל מצד שני זה שיקול שאנחנו עושים אותו. אין כדאי להבין אותו. קל וחומר משפטי, הוא משעשע במיוחד, לכן בחרתי דווקא אותו, למרות שהוא לא טיפוסי. יש חוק שנקרא, היה חוק, אני חושב שהיום הוא עניין כבר בבלגיה, שנקרא חוק ואן דר ואלדה. והחוק הזה אסור למכור בקבוקי יין של 2 ליטר. והשאלה האם אסור למכור גם בקבוקי יין של 3 ליטר. אז לכאורה בכלל מתי ימנה? אם אתה מוכר 3 ליטר, אז גם מכרת 2, נכון? אז זה קל וחומר פשוט שהרב המהרש"א אפילו אומר שאין פרחה. קל וחומר שבכלל מתי ימנה. אבל עובדה היא שגם קל וחומר כזה יש פרחה, זה לא נכון, מותר למכור בקבוקים של 3 ליטר. והסיבה לזה, השכל של בלגים במקרה הזה עובד טוב, כיוון שבמקרה הזה החוק מטרתו הייתה למנוע מפועלים להוציא את כל המשכורת השבועית שלהם על בקבוק יין. אבל בקבוק יין של 3 ליטר זה יותר ממשכורת שבועית של פועל, אז את זה לא עשו. אוקיי. אז אלה 3 כללים החמורים שמופיעים בשלושה הקשרים שונים, אני חוזר לקל וחומר ההלכתי, כמו שאנחנו נעבוד עליו, אבל דרכו אני רוצה להראות בעצם צורת חשיבה כללית לחלוטין. וכל מה שאני אגיד בתחום התלמודי, נכון גם בכל התחומים האחרים, אין פה שום דבר מיוחד בהקשר התלמודי. אם אנחנו חוזרים לתחום הייצוא, אז הטענה היא שמה שאנחנו נבין פה למעשה מסביר עיסקים מקבילים גם בתחומים אחרים, לא רק בתלמוד. במקרה הזה, אז אותה סוגיה של דוב דיבר עליה, היא הייתה הסוגיה שעליה בנינו בעצם את המודל, שדרכה בנינו את המודל, סוגיה בחידושים בדף A. ומטרת הסוגיה זה לבדוק האם חופה מצליחה להכיל אירוסים, חידושים. ניסויים היא עושה, השאלה אם היא מצליחה לעשות חידושים או אירוסים. דרכה בחומר לא נוי כך, כסף לא מכיל ניסויים, אבל מכיל אירוסים. חופה מכילה ניסויים, האם חופה תכיל אירוסים? אם זה ניסויים, זה אירוסים, אז אם כסף לא מכיל נישואין, אבל מכיל אירוסין, אז חופה שמכילה נישואין, אחד תכיל אפס לא, אז כמובן גם תכין אירוסין. זה הקל וחומר, כל קל וחומר טיפוסי למעשה בנוי באופן הזה. ובעצם יש פה, אם אנחנו ננסה רק לצורך ההמשך, יש פה 2 פעולות ושתי תוצאות. יש לנו 2 פעולות, זה נתן כסף וחופה, יש לנו 2 תוצאות, נישואין ואירוסין. וכל השאלה זה מי מצליח לעשות את מה, אז יש פה שיקול של קל וחומר. לכאורה שיקול נורא פשוט, כן? המיכל שאל אותי קודם, אז שמה בכלל צריך פורמליזציה של קל וחומר, כל ילד יודע לעשות את ההישג הזה. ואני רוצה להראות שבכל זאת יש חשיבות לפורמליזציה של העניין, כדי לצאת מהחשש שאני חולה בפורמלופיליה. אז כיוון שכך, בואו ננסה לראות חלק מהבעיות שיש אפילו בקל וחומר הפשוט הזה, עוד לפני שאני מרחיב עוד יותר להסקים יותר מסובכים. אני רוצה לשאול קודם כל, האם הקל וחומר סימטרי לסיבובים? רק בפיזיקה, אין מה לעשות. אז הקל וחומר
הראשוני זה הקל בבוקר הזה, אבל אפשר לנסח אותו בשתי צורות. אפשר לנסח אותו באופן הבא. כסף מצליח להכיל נישואים ולא מצליח להכיל אירוסים. אז לכן ברור שלהכיל אירוסים יותר קשה, סליחה, יותר קל, מאשר להכיל נישואים. אז קבעתי יחס בין אירוסים לבין נישואים, נכון? היחס שאין יותר קל, כמו שקראת לגדול זה כבר הקל, יותר קל להכיל אותו מאשר נישואים. אם הייתה, אם חופה מצליחה לעשות את הדבר הקשה, ודאי שהיא תצליח גם לעשות את הדבר הקל. הקל בעומר הזה בעצם מניח יחס בין שני אלה. עכשיו אני עושה שיקוף, בסדר? אני שולב את הדבר הזה, יש לי את אותה טבלה, ברור שהקל בחומר יעבוד גם כאן. אותו דבר בדיוק, רק אני אנסה להחליף את המונחים, אבל זה יעבוד אותו דבר. עכשיו, מה ההבדל? ההבדל הוא שבקל בחומר הזה, ההנחה הבסיסית שונה מאשר בקל בחומר הזה. כאן אנחנו מניחים שהאירוסים קלים יותר להכלה מאשר נישואים. כאן ההנחה הזאת לא קיימת, לא צריך אותה. כאן ההנחה הזאת היא שחופה יותר חזקה מאשר כסף. בסדר? אז לכן יש פה בעצם שתי הנחות שונות. אז אם אני שואל פה, האם אלה שני טיעונים שונים או שני ניסוחים של אותו טיעון? לכאורה התשובה היא שזה שני ניסוחים, שני טיעונים שונים. מה זה אומר ששני טיעונים שונים? שיכול להיות שיהיה משהו, דוב דיבר קודם על מתקפות, יכול להיות שמשהו שיתקוף את הטיעון הזה, אבל הטיעון הזה יישאר תקף. יישאר קרוב מותקף והוא תקף. בסדר? או להפך. נכון. סיבוב של דבר אומר, זאת אומרת, אם אני אצליח להוכיח ש-A לא יותר קל להכלה מאשר נישואים, לדוגמה, על ידי מציאת עוד פעולה, שהיחס פה יהיה 1 ו-0, יחס הפוך, אז שברתי את ההיררכיה בין שני אלה. אבל ההיררכיה בין שני אלה לא קשורה לעניין. אז לכן אני מצפה שאם למשל תהיה פרחה על הקל בחומר הזה, תמיד אפשר יהיה לסובב את הקל בחומר, לנסח את זה ולהישאר בחיים. אוקיי? וכנה להפך. זאת המשמעות שמדובר פה בשני טיעונים שונים. אבל מה מתברר? שהעסק הזה לא נכון. כל ההיררכיה שהתקופה יותר חזקה מכסף, זה נובע בגלל ההנחה בסוף שלך שהנישואים יותר חדשים מאשר נישואים. למה? מה זה נובע משם? לא רואה שום קשר. אבל בואו נשאיר, כי יש לי עוד מעט, אני צריך להתקדם מהר, אחרי זה יהיה דיונים. סימטריה של קל בחומר לסיבובים, מצד אחד זה אמור להיות אסימטרי. כמו שהיינו קודם, שתי הנחות שונות, כל אחת מהן אומרת משהו אחר, ולכן אפשר גם לתקוף אותה בצורה שונה. שתי דוגמאות כדי להראות שהתלמוד לפחות רואה את זה באופן כן סימטרי. דוגמה ראשונה זה דיו לבן מן הדין להיות כנידון. נחזור לדוגמת הציונים בהיסטוריה ובפיזיקה, ונחמת את הטיעון. בסדר? אחד קיבל 40 בהיסטוריה ו-80 בפיזיקה. יכול לקרות. 40 בהיסטוריה ו-80 בפיזיקה. השני קיבל 70 בהיסטוריה. שימו לב, לא 80, 70. השאלה היא כמה הוא יקבל בפיזיקה. אז אם אני מנסח את הטיעון במובן הזה ש-A יותר חזק מ-N, כן? אז אם הוא ב-N קיבל 70, אז ב-A הוא ודאי יקבל לפחות 70, נכון? אבל אם אני מנסח את הטיעון ככה, זאת אומרת ש-H יותר חזק מ-N, או שהוא יותר מוכשר, או שם מקצוע יותר קל, אלא שבן אדם יותר מוכשר, אז התוצאה תהיה 80. נכון? זאת אומרת, התוצאה של הפעלת שני הקלים והחמורים האלה היא תוצאה שונה. זה שיקוף של אותה אסימטריה שדיברתי קודם, נכון? מתברר אבל, אותו דבר שאני מרגע את זה לביטרפון שהוזכר קודם, זו אותה מטריצה, מתברר שבתלמוד לא הופכים קל בחומר אף פעם. אפילו כשמעלים את הדיו ומישהו מנסה להתמודד כנגד טיעון הדיו הזה שאומר, מישהו מנסה להשיג פה 80, אומר לו, רגע, לא יכול להיות יותר מ-70, כי למדת את זה מ-70. אז לכאורה הייתי אומר בסדר, בוא נהפוך את זה לטיעון ההפוך, וזה כן יהיה 80. לא. עדיין הוא עובד לשני הכיוונים או שלא עובד לשום כיוון. ככה יוצא מהגמרא. השלכה שנייה, פרחות עמודה או פרחות שורה. לעזור את הקל בחומר הראשוני. יש פה פרחה, זה פדיון. הסוגיה מתחילה עם זה, כי כסף מחיר, לא מחיר נישואים, מחיר אירוסים. חופה לחילה נישואים, ודאי שהיא תחיל אירוסים. זה הקל בכך בנו הקל בחומר. באה הגמרא ואומרת, מה לכסף שכן פודה הקדש במעשר שני? חופה, כמובן אי אפשר לקנות הקדש במעשר שני, זה היה יכול להיות חשוב מאוד, אבל את המוצא הזה לא נתנו לנו. אז כיוון שכך, מה קורה? אנחנו שברנו את מה? את היחס בין שני אלה, נכון? זאת אומרת, הקדחומר הניח שהקדש יותר חזק מהם, לא נכון, ונתראה פה זה לא קורה. האם זה שבר את היחס בין שני אלה? לא.
אבל מתברר שכשמעלים את הפרחה הזאת, לא מסובבים את הקל בחומר, זה שניהם נשברו. התלמוד מתייחס לזה כאילו שהקל בחומר נפל. למה? עכשיו לסובב את הקל בחומר, להניח את ההנחה הזאת, לא את ההנחה הזאת, וסליחה, את ההנחה הזאת, לא את זאת, הפרחה הזאת לא שומרת אותה. אז אם כך אנחנו רואים גם בדיו, אותו דבר עם פרחות שיבה, זה משנה, זה בדיוק אותו דבר. אז מה זה אומר? גם הדיו וגם הפרחה מראים שהתלמוד מתייחס לקל בחומר כעסק שהוא כן סימטרי. למרות שלכאורה זה שני עסקים שמתבססים על הנחות שונות. בסדר? זאת בעיה ראשונה, או שתי בעיות ראשונות. רק בסוגריים אני כבר מוסיף, צריך להבין, פרחה אין פירושה שהתוצאה פה היא אפס. פרחה פירושה שהתוצאה פה נשאר עם סימן שאלה. יכול להיות או אפס או אחד. זה יהיה חשוב לנו כמובן להמשך. אוקיי. עכשיו אני אביא קו אתמול, קו קודם אמר שהוא רוצה שנשכנע את בחורי הישיבה שיש להם מה לעשות באוניברסיטה. זה שיפסיקו לתקן, התחילו לתקן את העולם בפיזיקה. אז סיפור, הבן שלי הגיע בשבת האחרונה מהישיבה, והוא אומר, היה להם קל בחומר בתוספות במסכת שבת, אף אחד לא יודע להסביר אותו. זה לא עובד. מה זאת אומרת? ניגשה הרב רבי יעקב מקורבין. ונעימה קל בחומר אחי, נגיד קל בחומר כך. מה שתיב הערב? יש שלושה סוגי עצמים, כי לא משנה כרגע. מה שתיב הערב דטהור בשרצים? תמי בנגעים, טהור בשרצים, תמי בנגעים, ג' על ג', סוג אחר של חפץ, לא חשוב לענייננו, שתמי בשרצים אינו דין שתמי בנגעים, עד כאן זה קל לחומר בסיסי. בסדר? ויש לומר, זה כלים יוכיחו. כלים יוכיחו שמתמי בשרצים ולא מתמי בנגעים, הכלים. אז פרחנו את הקל בחומר הזה. עד כאן פרחה כמו שהראיתי בשקף הקודם, אבל במקרה הזה זה שוחה ולא עמודה. לא חשוב, בסדר? וכי תהיינו מלא כלים שכן אין מתאמים ואין נעשים או אין עמד במחובר. בואו נסובב עכשיו, נוסיף עכשיו עוד עמודה. בסדר? כלים הם אפס מבחינת התכונה הזאת, הם לא עושים את זה. וג' על ג' בשתים האלה כן עושים את זה. אז זה אחד ואחד, ברחנו. למה זה פורך? זאת הייתה השאלה שהוא שאל. למה זה פורך? הרי הכלים, התכונה של הכלים ביחס לג' על ג' ולשתים הערב היא לא רלוונטית. כי מה שאנחנו הנחנו, אנחנו הנחנו היררכיה כזאת, לא היררכיה כזאת. במקרה הזה זו טבלה של 3 על 3, לא של 2 על 2, אבל זה אותו דבר. מה זה משנה אם הכלים הם חמורים או שהם קלים? בתוך הכלים עצמם, את זה זה מצליח לעשות ואת זה לא. אז שברתי את הסימטריה, את הנחת הקל בחומר. מה זה משנה עכשיו שהראיתי שהכלים הם פחות, יותר פחות חמורים מאשר שני אלה. ואחרי זה מגיע השלב הנוסף בתוספות, ג' ג' נמי לא נעשה אוהד. זאת אומרת, פה צריך להיות אפס, לא אחד. מה זה מעניין? אז הצלחת להראות שגם זה בעצם גרוע כמו זה. אז מה? למה זה מחזיר את הקל בחומר? אחת הבעיות של פורמליזציה, אגב, שדבר שמבינים אותו בנורא פשוט, זה נכנס לפורמליזציה ומאבדים את הראש. כשקוראים את התוספות הזה מבינים, שום דבר פה לא מובן. זה ברור, אבל זה מה שהוא שאל. טוב, אז עוד מעט אנחנו נחזור למבוכה הזאת במרכז הרב. רק לסיכום, יש לנו בעצם שאלה, למה לא מסובבים קל בחומר, גם ביחס לדיו וגם ביחס לפרחות. השאלה השנייה, גם בבעיות מסובכות יותר, כמו זאת שראינו קודם, של השלוש על שלוש, שגם שם נראה שהסימטריה עובדת, כשעושים פרחה כזאת זה פורך גם את השיקול הזה. ויש עוד בעיות נוספות שלא הצגתי אותן כאן, כתוצאה מזה יש כאלה שרצו לומר, יש כאלה שאוהבים לומר את זה, אני לא יודע, אני חושב שגם עכשיו אתה אומר את זה, אני לא יודע אם הוא אוהב להגיד את זה, אבל הוא גם אומר את זה מדי פעם, שקל בחומר זאת איזושהי מידה שהיא לא הגיונית. אני לא יודע מה יהיה כשנשמע אם ההיגיון עובד או לא, אבל אני רוצה לתרום שזאת מידה שהיא כן הגיונית, אז לכן אני אעבור לשקף הבא. אוקיי, כדי להבין את מידות הדרש, בעצם אנחנו צריכים שפה. והמידות הדרש בעצם אומרות לי כך. אני מדבר כרגע על מידות הדרש ההגיוניות. כדי להגדיר מה זה מידות הדרש ההגיוניות, אז אני אומר, זה קל בחומר, פרחה עליו, פרחות על הפרחה והלאה. בניין אב, פרחה עליו ופרחות על הפרחות וכן הלאה. וצד השווה, זאת אומרת, בניין אב משני כתובים, פרחות וכן הלאה וכל הצירופים שלהם. זה מבחינתי העולם של מידות הדרש ההגיוניות. שני כתובים המכחישים זה את זה, יש מקום גם עליו לדון, אבל לא בסכמה הזאת. השאר זה מידות טקסטואליות יותר, לא שייכות למשפחה הזאת.
אוקיי, אז השפה היא כזאת, את השפה הזאת קיבלנו מאבי ליפשיץ, שהוא מירושלים, שהיה איתנו בהתחלה ונתן אותנו באיזשהו שלב. כל כך השפה הזאת היא שפה שלו. הוא מציע להציג את הכל בטבלה. תסתכלו, למשל זה בניין אב משני כתובים, הצד השווה. אז יש לי פה שני מלמדים ולמד. אנחנו רוצים ללמוד אותו משניהם, בסדר? אז זה מתחיל כך, אנחנו לומדים בקל וחומר, זה הרביעייה הזאת, בסדר? ועכשיו אנחנו פורחים את הקל וחומר, זה כבר היינו קודם, נתחיל לך את הקל וחומר. כל המסגרת המושחרת זה קל וחומר עם פרחה עליו. עכשיו אנחנו אומרים, אוקיי, הקל וחומר לא עלה, חוזרים לחנות, מתחילים מחדש. בואו נסתכל על זה, המושחר, כן? זה בניין אב. אנחנו מנסים בניין אב. ועכשיו מעלים פרחה, המושחר הזה הוא פרחה על הבניין אב. נכון? כי אנחנו עושים איזושהי אנלוגיה בין שני אלה, וזה אומר לנו בעצם שזה לא עובד. גם פה כמובן, זה שובר את האנלוגיה הזאת, אבל לא בהכרח את זאת, בדיוק כמו בגלל לא חומר. אבל זאת הפרחה. מה עושה הגמרא אחרי שהיא מעלה את שני הדברים האלה? מחברת את הקל וחומר ואת הבניין האב לטבלה שלמה, זה מה שנקרא הצד השווה, וראה איזה פלא. אף אחד מהם לא עובד לחוד, אבל בלי להוסיף שום נתון נוסף, אוסף הנתונים הזה מוביל אותי לתוצאה אחת. כל אחד מהם לחוד לא עובד. לא הבניין האב, ולא הקל וחומר. תעשו את הטבלה המלאה עם אותם נתונים, בלי להוסיף שום נתון, שום פריחה ושום כלום, התוצאה היא אחת. בסדר? זה נקודה ראשונה. אגב, בניין אב יכול לבוא או להתבסס על שני כלים וחמורים, ואז יהיה פה אפס ופה אפס, או על שתי בנייני אב ופה אחד ופה אחד, או בניין אב וקל וחומר. יש שלושה סוגי הצד השווה. בסדר? זה ההבדל פשוט בעמודה הזאת, מה שמראה שהתוצאה לא בתקופה לגבי העמודה הזאת. נכון? כי לא משנה מה יהיה בעמודה הזאת, התוצאה תמיד תהיה אחת. אוקיי? בסדר. דוגמה נוספת, רק כדי להתרשם, אני לא אסביר אותה בכלל, סוגיית חופה והמסקנה שלה, בסופו של דבר זאת התמונה שלה. אחרי הצד השווה וקל וחומר, פרחות, בניינה ועוד פרחה, בצד שווה עוד יותר גדול, פרחות עליו, ושינוי של הפרחות וכל הדברים כאלה, זה מה שמתקבל בסוף. ועכשיו אני לא בטוח שהילד בכיתה ב' יצליח לעשות את זה. אז מה שאנחנו מציעים לעשות, זה לעשות אנליזה כימית של מושגים. מה הכוונה אנליזה כימית של מושגים? כאשר אנחנו רוצים להבין תופעות, בכלל בעולם מדעי, אנחנו בעצם רוצים להבין מה המרכיבים שמחוללים את התופעה. אז אם אני רואה שיש פה כסף בחופה שמצליחים להכיל ירוסים לנישואים, בדרך כלל אנחנו רגילים להסתכל על זה במישור הפנומנולוגי. מי חזק, מי חלש, מי בריון, מי מצליח להתגבר על מי. אבל האמת שמאחורי זה יושבת תיאוריה. מאחורי זה יושבת תיאוריה שאומרת, יש בתוך הכסף איזשהו מרכיב שמצליח להכיל ירוסים, זאת אומרת שירוסים זה המרכיב הפעיל שיצליח להכיל ירוסים, אם נדבר בשפה רפואית, ובניסויים המרכיב הפעיל הזה לא רלוונטי. את הניסויים לא יצליח להכיל. ובחופה יש מרכיבים שיצליחו להכיל את שניהם. בסדר? אז זה בעצם המשמעות של האנליזה הכימית. עכשיו אני אומר את זה. זה שניסויים מכין את המרכיב שעושה ירוסים, אתה רוצה לבדוק? זה לבדוק. זה שתי אפשרויות, תכף נראה. לא, סימן שאלה. סימן שאלה, אבל אני רוצה לבדוק מה נכון. אז מה אני אומר? כדי לבדוק מה נכון, אני עושה אנליזה. לא, לא, זה הגמרא מגיע לעצמה בסוף, את הפרחה הזאת, אבל אני מתערק כרגע כי אני מדבר על הסכמה, אוקיי? אז תסתכלו, מה שאני אומר בעצם זה דבר, מה שאנחנו אומרים זה דבר כזה. יש שתי אפשרויות לבלב פה, או אחד או אפס, אוקיי? אנחנו שואלים את עצמנו מי הוא המינוי הנכון. התשובה שאנחנו מציעים זה שהמינוי הנכון זה אותו מילוי שהתיאוריה שמבססת אותו היא הפשוטה יותר, אוקיי? התיאוריה שמבססת את המינוי אחד היא התיאוריה הזאת. יש פרמטר בודד, יש רק מרכיב פעיל אחד במערכה הזאת, בהצגה הזאת. הוא מופיע במינונים שונים. לכסף יש אותו במינון בעוצמה אחד, ולחופה יש אותו בעוצמה שתיים. להכיל ניסויים צריך שתיים, ולכן רק חופה מצליחה, ולכן ניסויים זה שתיים, והם עושים מספיק אחד כדי להכיל אותו. שימו לב, ככל שיש עוצמה יותר גדולה, זה אומר שזה יותר קל להכיל, יש לו עוצמה יותר חזקה. איך לשלט את השירות זה שווה איתם? מה? לשלט את השירות. זה אחד או אפס, ההנחה היא שזה באותו סטנס אמנטי, וזה לא אחד או אפס. ברור, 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 שלט את זה שחופה, אין את המקביל שעושה עם נושאים. לא, רגע, שנייה, שנייה. רגע, אסביר. לגבי, אם אני ממלא פה באפס, אין שום מודל עם פרמטר אחד שיצליח להסביר את זה. אנחנו נצטרך שניים בכל מקרה, שתי העמודות הן בלתי תלויות. אוקיי? אז
חייב להיות שלהם יש אלפא, להם יש בטא, אלפא עושה את זה ובטא עושה את זה. עכשיו, שואל הרב שבתאי בצדק, אולי גם פה יש אלפא ובטא, יש אלפא ובטא שיסבירו את זה. הכי פשוט, זה התאר של אוקאם. התאר של אוקאם אומר, הולכים תמיד את המודל הכי פשוט מבין המודלים האפשריים. המודל הכי פשוט פה, יש פה פרמטר אחד, המודל הכי פשוט שיש פה, שניים, אין לי פרמטר אחד. הסבר הטבלה הזאת, לכן המילוי הוא אחד. מה זה בעצם אומר? שימו לב מה שזה אומר עכשיו על טירחה. אני חוזר לתרגיל, עכשיו כדי לנתח טבלה של טירחה. טבלה של טירחה הצגתי קודם, יכולה להיות או 0 או 1, אנחנו לא יודעים. אני עכשיו בודק מה התיאוריה שמסבירה את זה, ומה התיאוריה שמסבירה את זה. עכשיו, איך עושים את זה? יש לזה איזשהו אלגוריתם שאנחנו לא ניכנס לפרטים שלו. אנחנו בעצם מתחילים לסרטט, כי שראיתם את הטבלה הגדולה שציירתי קודם, יהיה כבר מאוד קשה לראות את האלפות ובטות, מי זאת התיאוריה שתסביר אותה. צריך לפתח מודל מתמטי שלוקח אותי מהטבלה אל הפתרון. איזה מרכיבים יש ב-N, ב-H, ב-N, ב-A וב-P. אז יש אלגוריתם כזה, והאלגוריתם הזה בנוי כך. אני בעצם אומר, אני קובע יחס סדר בין העמודות. אז תסתכלו, עכשיו במקרה הזה, A הוא הכי חזק, נכון? יש בו הכי גבוה מבחינת הערכים שלו. P יותר חלש ו-N יותר חלש, כש-N ו-P הם בלתי תלויים. אז אני מייצג את זה כך. זה הכי חזק, זה נכנס אליו כי הוא חלש ממנו, זה גם חלש ממנו, ובין אלה אין קשר. אז זה התוצאה המודל. פה מה קורה? שימו לב, שני אלה פתאום הופכים להיות זהים, ובלתי תלויים לזה. אז יש פה שניים בלתי תלויים, שפה זה גם A וגם P, כי הם זהים. עכשיו, ברגע שמציירים את זה, יש דרך פשוטה וברוכה להגיע ישר לפתרון. מגיעים ישר לפתרון, הפתרון הוא שפה צריך שני פרמטרים, ופה צריך שני פרמטרים. פה צריך אלפא ובטא, פה זה אלפא ובטא, הפתרונות השונים פה. זה אלפא וגם בטא, זה שני אלפא, זה אלפא, ופה הפתרונות עבור הפעולות. זאת אומרת שאני כרגע, אני לא אכנס לפרטים. כיוון שבשני המינויים, גם 0 וגם 1, צריך לפחות שני פרמטרים, אז זה אומר שהמילויים שקולים. אם המילויים שקולים, מה זה אומר? יש לו פירחה. נכון? פירחה זה לא שהתוצאה האפס, כמו שאמרתי קודם. פירחה זה ששני המילויים שקולים. אוקיי, עכשיו זה לא מספיק. אנחנו נתקלנו בהמשך הסוגיה. כיוון שבהמשך הסוגיה ישנם דברים שמספר הפרמטרים לא היה מספיק כדי להכריע אותם. לדוגמה הכי פשוטה, בניין אב, הכי פשוט שיש. בניין אב כמובן זה טבלה של 1-1-1, וסימן שאלה. ראינו את הקודם. אז אם אנחנו מעלים באחד, אז הכל אחד, כמובן זה רק נקודה אחת, גם הם וגם הם אותה נקודה, וזה אלפא. יש רק פרמטר אחד שקורה רק פה, אבל גם פה יש רק פרמטר אחד שקורה רק. ואז יוצא שאי אפשר להכריע, בעניין אב יוצא שהתוצאה היא לא אחד, זאת פירחה. אין או אחד או אפס לכל מה יש שאתה רוצה. עכשיו מישהו היה יכול להגיד שפה יש אלפא ושני אלפא, זה עדיין יותר מורכבות, אנחנו מוכיחים שזה לא נכון. ובטיעונים אחרים אפשר לראות שאם יש הבדל ברמת העוצמה של הפרמטר, זה לא מכריע את הדיון. אז מה זה אומר? זה אומר שצריך להכניס פה עוד פרמטרים לקריטריון ההכרעה. איזה מילוי עדיף? לא רק כמה פרמטרים צריך בתיאוריה, אלא התכונות של הגרף. התכונות של הגרף בעצם אומרות איזה קשרים יש בין העמודות. עד כמה הן קשורות זו לזו. ככל שהן יותר קשורות זו לזו, ושיש איזשהו סדר ביניהם, אז התשובה היא פשוטה יותר. אז כיוון שכך, זה כמובן פשוט יותר, כי יש פה רק נקודה אחת, זה גרף נורא פשוט. הגרף הזה יותר מורכב, אז זה פחות פשוט. אז פה אנחנו מכריעים את זה על סמך מספר הנקודות שבגרף. למרות שמבחינת מספר הפרמטרים זה אותו דבר. לעומת זאת, בגרפים אחרים יוצא שאנחנו צריכים שלושה אינדקסים בלתי תלויים. אגב, מראש חשבנו שאם צריכים אינדקסים טופולוגיים, אלה שלושת המועמדים. קשירות, כלומר אם זה היה בלתי תלוי, אז היו פה שניים שלא קשורים, זה לרעת הגרף, הוא פחות פשוט. מספר נקודות בלתי תלויות, זה מה שהכריע כאן, ומספר שינויי כיוון בגרף, השאלה היא היחס בין החיצים, זה לא הולך לעשות את זה כרגע. קריטריון העדיפות השלם בנוי כך. אנחנו בודקים את שתי האפשרויות, מילוי 0 ומילוי 1, מבחינת ארבעה דברים. א', מה מספר הפרמטרים שיש בכל תיאוריה, במילוי 1 ובמילוי 0? שירות של שני הגרפים, מספר נקודות בלתי תלויות, מספר שינויי כיוון. אם יש יתרון חד משמעי לכיוון אחד בכל הפרמטרים, זה לפחות אותו דבר או יותר, ההישג מוכרע. אם יש עמימות, זאת אומרת, זה יתרונים בזה, אבל חסרונים בזה, או להפך, לא משנה במספר היתרונות, אתם יודעים שפירחה, מספיק להעלות איזשהו הבדל, גם אם יש המון הבדלים לטובת הצד האחד, מספיק שיש הבדל אחד לטובת הצד השני, זה מפורך את ההישג. לכן מבחינתנו בהגש זה לא חייב להיות, זאת פירחה. עכשיו, מתברר דבר מאוד מעניין. השלושת הדברים האלה
הגרפים. היה נראה לנו שזה מודד פשטות של גרף. אחרי זה עברנו לבדוק צד שווה. ומתברר, אמרתי קודם שיש שלושה סוגים של צד שווה. צד שווה שבנו על שני גלים וחמורים, על שני בנייני אב ועל תל וחומר על בניין אב. מתברר שאחד מהם הוכרע על פי זה, השני על פי זה והשלישי על פי זה. וזה, אני אומר, זה מצאנו אחרי שהגדרנו את הפרמטר. מבחינתנו זה אישוש. זה אומר ששלושתם נצרכים, אם כל אחד מהם לחוד, אם הוא היה חסר, אי אפשר היה להכריע צד שווה, וזה אומר שאלה כנראה שלושה הנכונים. כיוון שמצאנו את זה אחרי שהגדרנו את הפרמטרים. אישוש שני, בטבלה הגדולה שהראיתי לכם קודם, אנחנו הזמנו דם איזה יומיים שלושה, לא הצלחנו למצוא איך התוצאה היא אחד או אפס, מה שהיא צריכה להיות. אמרנו, טוב, משהו פה דפוק, צריך לזרוק את המודל הזה. ומה התברר יום אחרי זה? שפשוט כתב, התבלבלנו במקום אחד, נכנסנו שם אפס. באחד הטבלאות. אי אפשר היה להציג קריטריון הכרעה סביר שייתן לנו את התוצאה.